אוקיי, אז אנחנו ממשיכים את הסצנה שלנו, והיום אני רוצה כבר שנעשה את המעבר לפוטושופ, דיברנו על לא מעט דברים עד עכשיו, ובואו נדבר טיפה על המעבר לפוטושופ, ועל איך אנחנו יכולים להתחיל לעבוד עם טקסטורות כבר. כמובן, בהתאם להשראות שלנו. אז זאת הסצנה שלנו, ומה שאנחנו עושים לפני שאנחנו מעבירים ככה לפוטושופ, זה איזושהי פעולת ביניים כזאת. אז מה שעשיתי, בוא נעשה את זה מחדש, רגע. יצרתי קובץ חדש של אילוסטרייטור. אני הולך לניו, ואני שומר על אותו גודל של קנבס, במקרה הזה זה ה-1920x1080, Full HD, ואני פותח לי פשוט קובץ חדש, אוקיי? כלומר, אתם תבינו גם למה. שלום, טניה. ברוך הבא. אז אחרי שאנחנו פותחנו בעצם את הקובץ החדש, אנחנו מעתיקים ממש את כל הסצנה שלנו במלואה, ממש copy, paste, אל תוך הסצנה. אם הארטבורד הוא ככה באותו גודל, אז לא אמורה להיות פה איזשהו שינוי במרווחים. טניה, אם אפשר רק לשים על מיוט, זה מעולה. תודה רבה. אז בעצם העברנו את הסצנה שלנו מהקובץ המבולגן שעבדנו עליו, עם כל הסקיצות, עם כל ההשראות, עם כל הדברים. העברנו את זה לקובץ חדש, בואו נמחק את החץ הזה. ובעצם עכשיו אנחנו מוודאים כמה דברים. קודם כל, שאין לנו אלמנטים ככה, קודם השתמשנו באיזשהו מלבן כזה כדי להסתיר את החלק הזה מהרקע, אז לוודא שאין לנו אלמנטים ככה שהם לא סגורים על עצמם, מה שנקרא. אז בואו נשתמש במלבן הזה, בואו נעתיק אותו, קופי, נשתמש בו כדי להחסיר את השטח שלו מהצורה הזאת של הרקע. אז אני מסמן עם שיפט, ומשתמש פשוט בפעולה של מינוס פרונט, והנה החסרתי את החלק הזה, הרקע זז קדימה, אבל אני שוב אשלח אותו אחורה, קונטרול שיפט וסוגריים מרובעים. ומקודם העתקתי את המלבן הזה, מסיבה פשוטה שעכשיו אני יכול להשתמש בו שוב, קונטרול F, דבקתי אותו שוב, ואני יכול לעשות את זה גם על הצורות המקווקבות האלה שיש לנו כאן, אז מינוס פרונט, קונטרול F, מסמן מינוס פרונט, מסמן את הרקע, מעביר אותו אחורה, בעצם סידרנו עכשיו את הצורות. אז קודם כל, אנחנו מוודאים שאין צורות ככה שהן שובבות כאלה. דבר שני, אנחנו רוצים טיפה למרכז אולי את הסצנה שלנו, אני רוצה להגדיל אותה, נכניס את הכל לגרופ, ואני מרכז אותה, למרות שהיא לא באמת מתמרכזת ככה, כי בפועל המרכז שלנו צריך להיות האלמנט הזה. אז איך אנחנו יכולים לעשות את זה? יש איזשהו פתרון עקיף לסיפור הזה. אנחנו יכולים ליצור קודם כל איזשהו אלמנט שהוא באורך של כל הדבר הזה, ולמרכז אותו. מרכזתי לארטבורד, ועכשיו אני פשוט יכול להזיז את כל הגרופ הזה, יכול לסמן גם אותו, לסמן את המלבן הזה כ-Key Object, ולמרכז שמאלה. אז דחפתי בעצם ימינה את כל הגרופ הזה, והוא מתיישר לפי הקו הזה. בגלל שיצרנו אותו באותו אורך, אנחנו יודעים שכרגע הסצנה ממורכזת לגמרי, אפילו שהגרופ הזה ממשיך בגלל הלפו. אוקיי? אז הנה הסצנה שלנו במרכז, אפשר גם למרכז ככה לצורך העניין, ובואו נשמור את הקובץ הזה, הופה, נשמור אותו פה על השולחן עבודה, נקרא לו for PSD, for Photoshop. אוקיי, זה קובץ אילוסטרייטור עדיין. אז זה בעצם איזשהו שלב ביניים שאנחנו עושים. אנחנו מעתיקים את הסצנה לקובץ חדש, שיש לו רק ארטבורד אחד, אוקיי? ואנחנו מתחילים קצת לסדר את הסצנה במרחב, והדבר הבא שאני רוצה לשים לב אליו, זה חלוקה לגרופים. אז זה קצת בדומה למה שעשינו כשעברנו מ-Illustrator ל-After Effects, וסידרנו את האלמנטים שלנו בתוך Illustrator. לפי גרופים,
גם כאן, שאנחנו עוד מעט נעשה את המעבר לפוטושופ, אנחנו רוצים בעצם לחלק את האובייקטים שלנו לגרופים, לפי חלוקה, לפי החלוקה שתהיה לשכבות. זאת אומרת, כל גרופ, לצורך העניין, אם כל הצמח הזה עכשיו נמצא בתוך איזשהו גרופ אחד, כל גרופ יתבטא כשכבה בפוטושופ. אז זה כבר משהו שאני צריך לקחת בחשבון בשלב הזה. אז אם יש לי פה את הצמח הזה, אני ארצה עוד מעט להצליל ולהכיל טקסטורות, לצורך העניין שונות, להעלים וטקסטורה שונה לקד שלו. אז אני ארצה שהם לא יהיו באותו גרופ, אני ארצה להפריד, אז קונטרול, שיפט וג'י, אנגרופ, ואני יכול אפילו לעשות דבר כזה, אני יכול להשאיר את הקד כאובייקט נפרד, ואת כל החבר'ה האלה בגרופ משלהם. זה ייתן לי יותר שליטה בהמשך. אז אני מכניס את שלושתם, את כל הקבקובים האלה, לגרופ, ואני אוכל לשלוט בהם בנפרד בפוטושופ, הם יהיו על שכבות שונות. אחלה, וכל אובייקט פה הוא נפרד, הוא לא בתוך גרופ בכלל, זה גם טוב לי. אין עם זה בעיה. אז סידרתי את הצמח הזה, רגע אני מסתכל על הרקע. הרקע הוא פחות קריטי לי גם כרגע. יש לנו פה את השייפ הזה שהוא טיפה יותר כהה אמור להיות, כי זאת הרצפה שלנו. טיפה נקה אותו ככה בשביל העניין. ואני פשוט עובר עכשיו אובייקט-אובייקט בזריזות ככה מסדר את הגרופים, כבר בחשיבה קדימה. עכשיו, יכול להיות שאין לכם עדיין את החשיבה הזאת קדימה, וזה בסדר. תמיד אפשר לחזור אחורה לקובץ הזה, ולסדר שוב את הגרופים. אז כרגע אני רוצה להפריד אולי את העלה מהגבעול עצמו. אז אנגרופ, גבעול בנפרד, ואני בודק, אני פשוט גורר הצידה את האלמנטים לראות מה קורה פה. אז אני רואה שכל האלה נמצאים בגרופ, וגם זה, אולי אני יכול להשאיר את זה בינתיים. שיהיה לי פה שתי גרופים שונים, אחד לקבקובים האלה, ואחד לעלה עצמו. וכנ"ל גם כאן, אנגרופ, זה אמור להיות אותו דבר, כי זה אותו אובייקט. רק מוודא. עוד דבר שפתאום עולה לי, כל מיני אלמנטים כאלה, כמו סטרוקים, נכון? כמו הסטרוק הזה. אני מקווה שאתם רואים את הסטרוק, אם לא אני רגע שוב אשנה את הצבע של הלייר, נגיד לשחור, מקווה שיראו את זה טוב. אז רואים בעצם שהסטרוק עובר, והאובי הזה שנוצר פה זה בגלל מן הסתם האובי שהגדרנו כאן. אז דבר חשוב לעשות לגבי הסטרוקים שלנו, Object, Path ו-Outline Stroke, בעצם כדי להפוך אותם לשייפים. נוכל להשתמש בהם כשייפים בפוטושופ. אז הפכנו את זה לשייפ, אני ככה זריז, סורק ומסתכל אם יש לי פה עוד איזשהו משהו בצמח הזה, אני יודע שיש לי גם סטרוקים שהגדרתי, אז Ungroup, ואני פשוט מסמן את כל הסטרוקים ביחד אפילו, עם Shift, Object, Path, Outline Stroke. והם יכולים להיות אפילו בגרופ אחד, אין לי צורך לפי דעתי להפריד. אבל אתה יודעים מה? אולי אני אשאיר את זה בנפרד בינתיים. אוקיי, אני פשוט עובר עכשיו על העלים ומסתכל, כל העלה הזה בגרופ, אולי כמו בעלה הקודם, כמו כאן, אני ארצה שהעלה עצמו יהיה בנפרד, וכל הפסים האלה יהיו בגרופ אחר, אז אני פשוט עובר עליהם, ungroup, ומוודא את זה שנייה. אוקיי, כל פה בנפרד, פשוט מזיז וכל פעם קונטרול Z, רק כדי לראות באמת את ההפרדה בין האובייקטים. זה נראה טוב, מה קורה פה בקד? כל פה בגרופ אחד, לפי דעתי. אפשר להיכנס ולעשות גם את הדבר הבא, נגיד ואני רוצה שהפסים האלה, מאיזושהי סיבה, לא יהיו באותו גרופ, יהיו בגרופ אחר, סימנתי אותם, ועכשיו אני עושה קונטרול X, אחרי שנכנסתי בדאבל קליק לתוך הגרופ, אני יכול ללחוץ Escape או דאבל קליק בחוץ, וקונטרול F, נדבקתי אותם במקום, קונטרול G, נכנסתי לגרופ, אז הם בתוך גרופ, וזה גם בגרופ שלו. אולי אני ארצה גם להפריד את הצורות האלה, לא יודע, יותר ביטחון. בואו נסדר גם את העניין הזה, ungroup,
עושה את זה מהר. פה הכל ככה נפרד גם ככה. כל האובייקטים נפרדים. זה נראה לי בסדר גמור. אוקיי. Save, Ctrl-S. ובעצם עכשיו יש לנו, מן הסתם, Layer 1 בינתיים, עם הרבה הרבה גרופים וצורות נפרדות. זה השלב הראשון. שלב השני, אחרי שסידרנו ככה את הדברים, אנחנו נרצה לעשות פייל. סליחה, לפני אקספורט, יש לנו פעולה. בדומה מאוד למה שעשינו גם באפטר, זה שוב אותו עיקרון, אנחנו נרצה לעשות את הדבר הבא. קודם כל, אחרי שיש לכם את הקובץ הזה, כשהכל עדיין בלייר אחד, אני ממליץ לשמור עוד עותק ממנו. אז Ctrl-Shift-S, אני עושה Save As, ואני אקרא לקובץ הזה Layered, עוד מעט תבינו למה. למה Layered? למה נחולק לשכבות? כי עכשיו אנחנו הולכים לבצע את הפעולה הזאת. אנחנו בעצם לוחצים על ההמבורגר, ו-Release to Layer Sequence. מה זה עושה? זה בעצם יוצר Layer חדש לכל אובייקט או גרופ שעשינו. אז אם לצורך העניין, העלה שלנו פה, או הסט הזה של הקווים בתוך גרופ, היה בתוך גרופ, עכשיו הוא קיבל Layer. אוקיי. מיכל שואלת אם לפסים של העלים אני לא עושה outline stroke, נקודה חשובה, נכון? הם עדיין בסטרוק, כל אחד מהפסים האלה. נכון, שווה לעשות להם גם outline stroke. בואו בינתיים נדלג על זה, בואו נראה מה יקרה. יכול להיות שאנחנו נחזור חזרה לקובץ ונעשה את זה. לאובייקטים הגדולים כן עשיתי את זה, לקטנים בואו נראה מה יקרה אם לא. אז אני חוזר לאיפה שהיינו, בעצם ביצענו את הפעולה הזאת של Release to Layer Sequence, ועכשיו כל גרופ או כל אובייקט קיבל Layer משלו. אנחנו צריכים לעשות את הדבר הבא, וזה גם חשוב לשים לב, פשוט להוציא את כל ה-Layerים מתוך ה-Layer הראשית, ה-Layer הראשונה שהייתה לנו, Layer 1. אז אנחנו פשוט לוחצים על הראשון, גוללים למטה, עם Shift אני לוחץ ומסמן את האחרון, גולל חזרה למעלה, ופשוט גורר, תופס את זה ומעלה, עד שאני רואה את הפס הכחול מעל הלייר הראשונה. ברגע שעשיתי את זה, שחררתי, יכול לגלול למטה ולראות את לייר אחד, שכרגע היא ריקה, כי הוצאנו מתוכה את כל הליירים. אפשר גם למחוק אותה. וזהו, סייב. יש לנו קובץ שמחולק לשכבות. כל שכבה שיש לנו כאן, תהיה שכבה בפוטושופ. זאת כל המטרה של הסדר הזה שעשינו פה בשכבות. אז עכשיו הפעולה היא נורא פשוטה. File, Export, Export as, אוקיי? Export as, Photoshop file. אני רוצה להוציא את זה כקובץ. Photoshop, הנה. אוקיי? יש לי פה כל מיני אפשרויות. אני בוחר לעשות Export לקובץ Illustrator הזה כקובץ Photoshop. זה החלק הנחמד פה. ובואו ניתן לזה שם, נקרא לזה plants 01 export. ועכשיו עולה לי כזאת, עולה לי תיבה ששואלת אותי קודם כל באיזה color mode אתה עובד. סליחה על הנביחות פה ברקע. האם אתה עובד ב-RGB, CMYK? אז אני אגיד לו RGB. וגם יש לי אפשרות לבחור את הרזולוציה. אם אני נשאר ב-72, אוקיי? שזה מתאים לתצוגה על מסך. או שאני עולה ל-300. PPI, שזה מתאים לפרינט אפילו. יש לי את האפשרות הזאת, בגלל שאנחנו עובדים בצורה וקטורית, אנחנו יכולים לעשות scale-up, לעלות, ויש לנו גם את האופציה הזאת. אז כרגע אני אבחר להישאר דווקא ב-72, ואוטומטית מסומן לי פה מה שנקרא Right Layers, שזה בעצם אומר שכל השכבות הולכות להיות שכבות בפוטושופ. שאר ההגדרות אני פשוט משאיר כמו שהן, לוחץ OK, זהו, הפעולה הסתיימה, ואם עכשיו אני אפתח את השולחן עבודה שלי, לצורך העניין, אני אראה פה את הקובץ הזה. אז בואו נפתח אותו, בינתיים שהפוטושופ יעלה. שאלות עד עכשיו, בזמן שהתוכנה עולה. אין שאלות, אוקיי.
בואו נמשיך. יפה. אז בעצם הסצנה שלנו נפתחה בפוטושופ, וממש הקנבס שלנו נחתך לפי הממדים שלה, ממש על הפיקסל. אז דבר ראשון שהייתי רוצה לעשות, ככה כדי שיהיה לי יותר נעים בעין, אני עובר לקרופ טול, שזה קיצור דרך זה C, ואני לא אעבוד פה עם איזשהו יחס. אני יכול למחוק פה את היחס. ודבר שאני יכול לעשות זה פשוט למתוח ככה עם שיפט ואלט את הסצנה החוצה ולאשר. אחרי שבעצם הגדלנו את הקנבס שלנו, הדבר הבא שאני ארצה לעשות שוב כדי שיהיה לי יותר נוח לעבוד, בואו רגע נגלגל פה למטה בלארז, זה לפתוח איזושהי לר חדשה, להעביר אותה אחורה וליצור איזשהו סוליד קולור, נגיד צבע לבן, לרקע. רק כדי שיהיה לי יותר נוח לראות את הסצנה כמו שצריך. יפה. אז בעצם, מה שעשינו, העברנו את הקובץ שלנו מ-Illustrator לפוטושופ, בצורה כזאת, שעכשיו אני אראה לכם פשוט, אני אפעיל את האוטו-סלקט. כל אובייקט פה בעצם מקבל לר משלו, לפי הגרופ. אז אם יש לנו נגיד את כל ה... אני אתקרב טיפה. את כל החבר'ה האלה בתוך איזשהו גרופ, אז הם קיבלו פה איזשהו לר, אפילו רשום גרופ. אם הייתי נותן שמות אפילו בקובץ אילוסטרייטור, זה גם היה מופיע פה. אז זה גם משהו שאפשר אולי לעשות. אז בואו נתחיל טיפה לעבוד על גבי האובייקטים האלה. בואו נתחיל ממשהו יחסית ככה פשוט. בואו נתחיל, צורך העניין, מהגרטל הזה. אני אוהב לעבוד שהאוטו-סלקט לא דלוק. ככה אני יכול לבחור איזשהו אובייקט, אני יכול לבחור אותו עם קונטרול. אם אני לוחץ קונטרול ולוחץ על איזשהו אובייקט, אז אני מסמן אותו, נגיד את הגרטל הזה. ואז אני יכול ללחוץ בכל מקום, ולא בטעות לבחור איזשהו משהו אחר. אז קונטרול ולחיצה, סימנתי את האובייקט הזה. ובואו טיפה נראה איך אנחנו עובדים. אז ברגע שיש לי פה את הלייר, אני יכול לראות איזה לייר מסומנת לי, אני יכול לעשות דבר כזה. אני יכול לתת לה שם, קודם כל, אם אני רוצה. והדבר הבא, אני אפתח איזושהי לייר מעליה, פשוט לחצתי פה על לפתוח לייר חדשה, ואני אעשה את הפעולה של קליפינג מסק, בעצם לחצתי אלט ארוך והתמקמתי בין שתי השכבות ולחצתי, ואני ארצה להכניס את הלייר שמכילה את האובייקט שלי, נכון? את האגרטל, ואת הלייר החדשה לתוך גרופ. אז אני מסמן את שתיהם, קונטרול G, נכנסתי אותם לגרופ. וזאת איזושהי שיטת עבודה שתהיה לכם יותר נוחה. זאת אומרת, כל פעם שאתם תיכנסו ותרצו לעבוד על אובייקט, אתם תראו איזה שכבות מופיעות לכם מעליו בתוך הגרופ. אז גם איזושהי דרך לעשות את סדר בתוך הקובץ, שכמו שאתם רואים יש בו לא מעט שכבות. אז יצרנו שכבה מעל, החלנו עליה קליפינג מסק, ועכשיו, אם אני אפתח את המברשות שלי, לצורך העניין, ופה זה מתחיל להיות יותר כיף, רגע כיף אם הגיע, אני אוכל בעצם להכיל ולהתחיל לצבוע את האובייקטים שלי, בגלל שאנחנו עובדים עם קליפינג מסק, אני אתפוס פה איזושהי מברשת, אקטין אותה, אז כל דבר שאני אעשה ושאני אצבע, הוא יישאר במסגרת האובייקט. אוקיי? צבע החום הזה, אני צורך העניין. אז בואו, אני יכול גם לבחור בעצם, יכול לדגום. ברגע שאני על הכלי של המברשת, אני יכול ללחוץ על אלט ארוך, והכלי משתנה לפיפטה, אז אני יכול לדגום איזשהו צבע. בואו טיפה נרחיב פה את החלון. בחרתי איזשהו צבע, דגמתי אותו, זה הצבע של הגרטל. יכול טיפה להקהות אותו, טיפה ככה להוריד למטה. ואני ארצה ליצור פה איזושהי הצללה לצורך העניין, על הצד הזה. וטיפה להקות עוד פעם. ממש בצורה חופשית, כן? אני עובד פה, רק כדי להראות לכם איזושהי התחלה של טכניקה.
ונניח שהחלק התחתון יהיה ממש ככה שחור. אוקיי? אז זאת איזושהי התחלה. זאת אומרת, אני יכול לבחור כל אובייקט, בואו נעבור לזה נגיד. אני עובר לכלי של החץ ב-V, לוחץ על קונטרול כדי לסמן אותו, קליק. אני רואה שהוא כבר נמצא באיזשהו גרופ, אז אני ארצה דווקא להשתמש כבר בגרופ הזה אולי, פשוט להוסיף לייר אחד מעל, קליפינג מאסק עם אלט, חוזר לברש, קיצור זה בי, אני דוגם את הצבע, אני יכול טיפה להקהות, וכבר לתת לו איזשהו אופי. אוקיי? שימו לב שאני עובד עם מברשת שהיא על פלואו נורא נמוך, המברשת הזאת מגיעה מהסטים של אדובי, שוב אני אזכיר, זה חשוב האמת, מאיפה אנחנו מורידים אותם, מברשות שבאמת כדאי להשתמש בהם, אנחנו גם נשתמש בהם בשיעורים הקרובים. אז בעצם, כשאני לוחץ פה על ההמבורגר הקטן הזה, יש לי אופציה שנקראת Get More Brushes, ומשם אני יכול להוריד כל מיני סוגים של חבילות של מברשות. אז בעצם המברשת שאני עובד עליה נמצאת ב-Water Color, יש פה כל מיני בעצם מברשות של צבעי מים, אז זאת המברשת שאני כרגע עובד עליה. אז זאת איזושהי טכניקה אחת, כל פעם להקהות טיפה את הצבע, לקבל פה איזשהו משהו כזה. יכול גם להבהיר טיפה את הצבע. שוב, אני בוחר אותו, טיפה מבהיר אותו, ואולי אני ארצה כפה באזורים האלה, טיפה להבהיר. אם החלטנו שהאור מגיע, נכון? מצד שמאל? אני מסתמך על, על ההנחה הזאת. יכול טיפה להבהיר. אוקיי? אז זה גם מה שחשוב לשים לב. יש לנו אובייקטים שהם כמובן אחד מעל השני. אוקיי? כמו הפסים האלה. אז מה אנחנו יכולים לעשות עם הפסים האלה? גם איתם אנחנו יכולים לשחק. בואו נבחר אותם רגע. נמצא כאן בלייר הזאת. ועוד משהו שעוד לא נגענו בו, זה עניין של מסקים. אני יכול ליצור מסק, נכון? כמו בכל שכבה שאנחנו משתמשים בה. יצרתי מסק, ואני יכול עכשיו בעצם להתחיל גם לשחק עם ברשז. כמובן ששחור ולבן זה הצבעים, אז שחור מעלים. יכול טיפה לטשטש אולי את הדברים. אולי אם אני אבחר איזושהי מברשת יותר, מה שנקרא, גריינית כזאת, של גריין, קטין את זה, אפשר לראות אולי, מקווה שאתם רואים. אז אפשר ליצור פה איזשהו מראה כזה, בואו נבחר איזשהו אובייקט אחר, שיהיה טיפה יותר ברור. נבחר את העלה הזה. שוב, אני יוצר לו לייר, מכניס לקליפינג מאסק, מכניס את שתיהן לגרופ, ועל הלייר הזאת, סליחה, לא הייתי צריך ליצור לייר, פשוט ליצור מאסק, לצורך העניין. על הלייר עצמה של העלה, אני עובד עם הצבע השחור, כבר ליצור איזשהו משהו כזה. ממש בעדינות, אני עם הקטע הזה של ה... דוטס, ואני אוכל להראות לכם, אוקיי, ככה אנחנו נראה יותר טוב. מברשות שיש להם ככה נקודות, גם זאת לצורך העניין. נותנת לנו מראה כזה, טיפה יותר מגורען כזה. גם עם זה אפשר להשתמש בהצללות באמת. אז לאט לאט אנחנו, גם השיעור הבא, ניכנס יותר מסודר לדברים האלה, ככה שיעור הזה דיברנו בעיקר על איך אנחנו עוברים, אולי לפוטושופ ואיך אנחנו מתחילים לעבוד עם המברשות. בשיעור הבא אנחנו נדבר טיפה יותר מסודר באמת על הטכניקות, ונעבוד עם טקסטורות, שזה כיף. אז זה אולי היום.